שדיים לא מפותחים או שדיים קטנים עלולים לגרום לחלק מהאנשים הרגשה של חוסר ביטחון או חוסר שלמות מהמראה שלהן. על ניתוח להגדלת שדיים, בסרטון הבא. הגדלת חזה הינו ניתוח שמתבצע לרוב בשני פיקים עיקריים. מי שמבצעת הגדלת חזה זה בדרך כלל נשים שסובלות מכך שהשד שלהם קטן מדי או ריק מדי או אסימטרי. הניתוח בעיקרון הוא ניתוח לא מאוד מסובך, מתבצע דרך חתך בכפל התת-שדי לרוב, לא תמיד, אפשר גם דרך הפטמה, יש דרכים נוספות, אבל לרוב דרך חתך בכפל התת-שדי. ושם דרך החתך הזה הם מבצעים או יוצרים כיס, שהכיס יכול להיות או מעל השריר או מתחת לשריר, ודרך הכיס הם מכניסים משתל שהוא משתל של סיליקון, יש כל מיני סוגים, נדבר על זה בהמשך. ניתוח הגדלת חזה לא מתאים במקרה שהשדיים הם מאוד נפולים. במקרה שהשדיים מאוד נפולים, אז צריך לעשות הרמת שדיים, הפתרון הנכון הוא הרמת שדיים, ולפעמים עושים גם שילוב של הרמה והגדלת שדיים. רוב הניתוחים עוברים בשלום ושביעות הרצון מהן היא גבוהה ביותר, אבל יש אחוז בודד של סיבוכים וצריך לקחת אותם בחשבון. מה יכול להיות? יכול להיות זיהום. זיהום זה אומר שחיידק נכנס וצריך להילחם בו על ידי מתן אנטיביוטיקה, לעתים אפילו אשפוז עם אנטיביוטיקה דרך הווריד, ובמקרים החריגים ביותר, שזה אומר פחות מ1%, מאבדים את משתל או שצריכים להוציא אותו באופן אקטיבי. דברים נוספים שיכולים להיות הם דימום. יכול להיות מצב שיש דימום וצריך לחזור לחדר ניתוח ולעצור את הדימום, שזה קורה בדרך כלל בימים הראשונים של לאחר הניתוח, בעיקר ב-24 שעות הראשונות של לאחר הניתוח. יכול להיות אסימטריה, צורך לתקן אסימטריה מסוימת, למרות שתמיד קיימת אסימטריה קלה, אבל במצבים חריגים יש צורך לתקן אותה, ואז התיקון מתבצע מספר חודשים לאחר הניתוח. קיבוץ קופסית הינו סיבוך שהשד הופך להיות נוקשה, נוצרת קופסית שמתכווצת סביב המשתל, השד נוקשה ואפילו יכול להיות מעוות וכואב. במצבים החריגים האלה, שזה שוב אחוז בודד וקטן של החולות, יש צורך לתקן אותה. צריך להבין שאחרי הניתוח נותרת צלקת, והצלקת הזו תישאר, סימן כלשהו אחרי הניתוח יישאר לכל החיים. אך לעתים הצלקות האלה לא תקינות, ויכולות להתקבל צלקות היפרטרופיות, שזה בעיקר נטייה גנטית של האישה עצמה לפתח צלקות כאלה, וזה אומר צלקות שהן נוקשות, אדומות, מורמות מעל פני האור. יש טיפולים לצלקות כאלה, אבל לא תמיד הם מאוד יעילים. בנוסף, יכולה להיות פגיעה תחושתית בפטמה. הפגיעה יכולה להיות זמנית או להיות קבועה, זאת אומרת אפשר לאבד את התחושה בפטמות לאחר הניתוח הזה. וצריך לדעת שהניתוח בעיקרון לא פוגע ביכולת ההנקה. לאחר הניתוח יש צורך ללכת עם חזיית ספורט במשך חודש, לעצב את השדיים גם ביום וגם בלילה. בדרך כלל מספר שעות לאחר הניתוח משתחררים כבר מבית החולים, אין צורך באשפוז בלילה, אבל יש צורך במנוחה בין שבוע לשבועיים, הימנעות ממאמצים קשים, הרמת מסעות כבדים במשך חודש עד 6 שבועות, ולאחר מכן אפשר לחזור לחיים רגילים לחלוטין. התוצאה הסופית של הניתוח הזה מתקבלת אחרי מספר חודשים ואפילו שנה, לאחר שהבצקת יורדת והשדיים מגיעים למראה שהוא יותר טבעי. המשתלים האלה הם מאושרי FDA, רשות הבריאות האמריקאית, והם בטוחים לשימוש. יודעים כבר אחרי ניסיון של מיליוני השתלים שהכניסו ברחבי העולם, שהם לא מסרטנים והם לא גורמים למחלות אוטואימוניות, ולכן הם בסך הכל בטוחים לשימוש, אחרת לא היו מקבלים אישור של ה-FDA. כאמור מדובר בניתוח שהוא יחסית פשוט עבור המטופלת, שיכול בהחלט לשפר את ההרגשה האישית שלה ואת הביטחון העצמי.